ואותו המקום הוא הר המוריה, והוא מקום בית המקדש, מקום הנבחר לעבודת הקורבנות ולעבודת התפילה. איפה? באותו מקום שאברהם אבינו הקריב את יצחק. ושם הודיע השם יתברך עניין הקורבן והתפילה, והודיע שאברהם ויצחק השיגו בעבודת הברית באחד המעלה העליונה, שהיו עובדים אותו באהבה בקצה העליון, ולא היו עובדים אותו לקבל זכר, ולא לכוונת ינצל מן העונש, אלא היו עובדים אותו שהשיגו אלאותו, גדולתו ורמותו, שהוא המציא כל הנבראים והוא אדון הכל, וראוי לעשות רצונו ולעובדו מאהבה, וזוהי תכלית העבודה בשכר כפול ומכופל. מה פירוש השכר כפול ומכופל? מה, זה מדובר על עולם הבא? לא! שכר כפול ומכופל זה מה שאמרנו, שכתוב על הסולם. הצדיקים בארצם ירשו משנה. בעצם העבודה שלו הוא נהנה. בעצם העבודה זה כלות הנפש, זה השגה עליונה שאין ממעלה ממנה, אז הוא נהנה. הוא בעולם הזה עולמך תראה בחייך, חוץ מהעולם הבא, כבר פה. זה היסוד. אז שכרם כפול ומכופל. כפול פה בעולם הזה ומכופל לעולם הבא. אבל מי שעובד לכוונת קבלת שכר ומהירת העונש, אבל מי שעובד מקבלת שכר ומהירת העונש, שזה כולנו, אנחנו באותה סירה, אף אחד לא יכול להשלות את עצמו שהוא עובד עכשיו בלשמה, יעזור השם. אבל מי שהוא עובד מהירת העונש או מקבלת שכר, אומר הרב, לא לאדון הוא עובד כי אם לעצמו, והעבודה הזאת נקראת לא לשמה. זה נקרא לא לשמה. נכון שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה, אבל עדיין אנחנו בלא לשמה. צריכים להתפלל על זה. אדם צריך שיכאב ליבו. הכאב הכי גדול שאדם צריך לסדר לעצמו זה הכאב הזה. ריבונו של עולם, תעזור לי ותהר לי, בנו לעובדך, אבל באמת. זה הכאב הכי גדול צריך להיות לאדם. כאב, למה אני כל הזמן מרגיש מגעיל? מה המגעיל שלי? שאני כל כך אנוכי, בכל כולי אח לעצמי. אני כל כולי אגו מכף רגל ועד ראש. יכבדו אותי, יקראו לי רבי, ילקקו את ידיי, כפות רגליי, יבואו ויגידו לי כל מיני מילים, צדיק, קובל, מלובן, יודע מה. זה בעיה, זה בעיה, תדעו לכם, זה מחלה. זה מחלה שאדם צריך כל החיים לבכות על זה. זה מחלה שאין דוגמתה. אין מחלה כמו מחלת הכבוד, תדעו לכם. זה מכה. רבים חללים מפילה, זה מילה קטנה. זה כל כך נורא. שאדם, אם אדם ישנא את זה, זה הבחינה שלא אוהבי השם שנאו רע. זה הרע הכי גדול. שמי שבאמת אוהב השם, אוטומטית הוא צריך לשנוא את הרע הזה. זה הרע הכי גדול שיכול להיות. כי האדם מחשיב את עצמו ולא מחשיב את הקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים, כל המתגאה שכינה אינה חשובה כנגדו. הוא מרגיש את עצמו, הוא חפץ בכבוד עצמו. הוא עוטף את זה בכבוד השם, שם שמיים, שם שמיים, שם שמיים, שם נעליים. כל מוחו בעצמו. זה בעיה, זה צרה צרורה. וזה כל אדם נגוע בדבר הזה. כי האדם קרוב את זה לעצמו, והאדם נגוע בעצמו ברמות שאין דברים כאלה. אז זה אומר בעל הסולם, אדם צריך הכי הרבה. זה עיקר התיקון הרי של האדם בעולם הזה. מה התיקון של האדם בעולם הזה? הגיע לתכלית השנאה העצמית ותכלית אהבת הבורא. לא פשוט שנאה עצמית שהיא שבאמת ישנא את עצמו. לשנוא את הגוף, בעל הסולם קורא לזה. הוא אומר, מה זה לשנוא את הגוף? הגוף זה התכלית של הרצון לקבל. הרי כל הגוף באמת מושתת על יסוד של רצון לקבל. זה הכל התשתית, זה כל היסוד. ואנחנו כל הזמן רוצים לבלוע את כל העולם כולו. ולעלוקה שתי בנות, הב. עלוקה, אה? זה כבר מזכיר עלוקה. העלוקה, מה זה עלוקה? מוצצת. הב. מה זה הב? הב לנעות רדל מדן, הב לנעות רדל מדעתה. תן לנו גם את העושר של העולם הזה, גם את העושר של העולם הבא. יש שתיים? יאללה, תשתלם להיות דתי. גם העולם הזה, גם העולם הבא. הרצון לקבל של הדתי הוא הרבה יותר גדול של החילוני. זה שתהיו בטוחים, זה בטוח. כן, אתם מכירים את זה, אתם בטוחים בזה, כן? אין בזה שאלה בכלל. אתה רוצה גם העולם הזה, גם העולם הבא. רוצה לפחות רק העולם הזה, זה עיסן. הוא חצי עבודה. אתה עבודה שלמה, אתה רוצה שתיים. הצדיקים הגדולים לא רצו עולם הזה בכלל. זה היה יעקב, לא רצה עולם הזה. הוא אמר לעשיו, אני עולם הבא, את העולם הזה, אנחנו מה רוצים? עוד רדל מעדן, אנחנו דאבל. דאבל אנחנו עובדים, רוצים את שתיהם. זה לא זה. הביאו כעבדים שמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס.
אני אגיד לכם את האמת, זה כל כך קשה, קל לדבר על זה, וזה כל כך קשה ליישם, אוי אוי אוי. אבל עוד פעם, המילה קשה לא קיימת ביהדות. אתם יודעים מה זה הקושי? הקושי זה שאין סייעתא דשמיא. ואתם יודעים למה אין סייעתא דשמיא? כי אדם לא רוצה את זה באמת. אם אדם באמת רוצה בזה ובוכה על זה, אין מצב שהוא לא מקבל את זה. זה הבעיה. שאף אחד באמת באמת לא רוצה את זה. ואלו שרצו את זה באמת, ובחרו על זה, קיבלו את זה. כי קרוב השם לכל קוראו, לכל אשר קראו באמת. כן, באמת. על איזה באמת? על תאר ליבנו לעובדך באמת, שמה. שמה זה עובד. וזה הבעיה שלנו, שאנחנו לא מרגישים שזה חסר לנו. מה חסר לנו? מה חסר לנו? הרי אדם כדי לקבל דברים מהשמיים צריך לבנות לעצמו חסרונות. ויחנו בחסרות. צריך לבנות חסרונות. מה החסרון שצריך לבנות לעצמי? תשאל בן אדם, אומר רבי ישראל בעל שם טוב עליו ושלום, תשאל בן אדם, מה חסר לך? לא חסר לי כלום. ברוך השם, מתפלל שלוש תפילות ביום, אפילו גם לומד, שומר כשרות. דתי, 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 ראשי תיבות, דגן, תירוש ויצהר. דתי, ברוך השם, מה חסר לי? בני חלה דמלכה, ברוך השם. אני בני חלה למלך אנוכי. מה חסר לי? לא חסר לי כלום. אומר רבי ישראל בשם, זו הנפילה הכי גדולה. הוא אומר שהיו צדיקים, שאומר לפעמים הקדוש ברוך הוא זורק לאדם איזה עצם. מה זה זורק לו עצם? נותן לו איזה השגה מסוימת, השגה קטנה אפילו, הוא נתן לו איזה הבנה אפילו בראיית חוכמת הפרצוף, או קורא כף היד, או יודע לראות שמות ולהבין מזה דברים, כל מיני דברים כאלה. אומר, יש כאלה שבזה הוא השיג עולמו, מבסוט, הוא בעל השגה. הוא אומר, טיפש, זרקו לך מהשמיים עצם, כך. אם תהיה טיפש, תתפס בזה ותשאר כל החיים שלך טמבל. אבל אם לא, אתה לא מתייחס לזה וממשיך הלאה, מנסה לעלות. כי זרקו לך עצם לראות איך תגיב. אם אתה תפס בעצם הזאת, נשארת שם. היינו מחפש להפסיך לטפס, או אשריך. כמה גדולי עולם אמרו על עצמם שידעו כל כך הרבה דברים והסתירו את זה באלף הסתרות כדי לא להתפס בזה. שאף אחד לא ידע מזה בכלל. אפילו מעצמם הסתירו את זה, להמשיך הלאה, כי אם אני נתפס, אז הנה אני בא להשגה, מה חסר לי? וזה הנפילה הכי גדולה. המעלה הגדולה ביותר זה תמיד לראות שאני חסר, לא בבחינה של דיכאון חלילה, שאני ברוך השם בסדר, אני עולה, אבל אני עדיין מאוד מאוד חסר. ומה הנקודה הכי עליונה שחסרה לי? זה את הקדוש ברוך הוא בעצמו, אותך חסר לי. חסר לי אותך. למה חסר לי אותך? כי אני בתכלית הריחוק. איפה אני בתכלית הריחוק? אתה שיא הנתינה ואני אשיג שיא הקבלה. וזה תכלית הריחוק. מה זה ריחוק ברוחניים? שינוי צורה. אתה נתינה ואני קבלה. שינוי צורה מוחלט. אמר בעל הסולם, אתה יודע מה הדימוי לזה? אומרים שני האחים יושבים אחד ליד השני. אחד אומר לך, אתה יודע, שתי האחים האלה רחוקים אחד מהשני, שמיים וארץ. אתה אומר, תגיד לי מה, אתה לא נורמלי, תראה, הם יושבים אחד ליד השני בספסל, אחד אומר רחוקים. לא התכוונתי במרחק גופני. על זה אני לא מדבר. זה רחמן וזה אכזר. זה טוב לב, זה רע מעללים. כן? על זה התכוונתי. זאת אומרת שריחוק צורה ברוחנים, אני יכול להיות במציאות, בגוף, לידך, אבל תכלס, אנחנו בשיא הריחוק. הוא אומר, זה הריחוק ברוחני. ריחוק ברוחני... זה מהו רחום, אתה רחום, זה לול דווקא בו. במה להידבק? במידותיו. זאת אומרת, ברגע שאני בתכלית הריחוק, מה זה? אני תכלית הקבלה, והוא תכלית הנתינה. כל העבירות של האדם עם הנובעות, מרצון לקבל. אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, ואני רוצה את זה. איך התחיל החטא הראשון של אדם הראשון? כתוב עץ למאכל, נחמד להשכיל, תעבור לעיניים. רוצה לקבל, רוצה. כאן אין תפילה. זאת אומרת שבאמת אם לי הייתה מציאות כזאת שכל רצוני, ועדיין לא מדבר פה על החטא של אדם הראשון במובנים הרוחניים העליונים האמיתיים, כמה גדולה שלהם הייתה לנו השגה בכלל, הם היו יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, שם זה דקות מן הדקות. אבל זה רק לסבר את האוזן שלנו, אני אומר את זה. אבל הם היו זכים, בכלל, מה לדבר מהם. סתם אני אומר את זה בתור דוגמה. וסתם בכלל צריך לדעת שבאמת המרחק הרוחני לא נמדד לפי מרחקים גשמיים. מרחק הרוחני נמדד בקירוב צורה וריחוק צורה, והקירוב צורה וריחוק צורה זה תלוי האם אני באמת אוהב את מה שהשם אוהב ושונא את מה שהשם שונא, או חס ושלום להפך. את אשר אהבת שנאתי, את אשר שנאת אהבתי, ריחקת קירבתי, קירבת ריחקתי, תימאת תיארתי, וכן על זה הדרך. אז אני תכלית הריחוק חס ושלום.
אז מה אני צריך לפקוד הכי הרבה, אומר בעל הסולם? הוא אומר, צריך לעשות סדר בצער, כך הוא כותב. צריך לעשות סדר בצער. על מה אני צריך הכי הרבה לפקוד, שזה השורש? יש אנשים חותכים ענפים. אתה חותך את הענפים, אתה חותך גאווה, אתה חותך קינה, אתה חותך... הוא אומר, זה כל זה שורש, ענפים. אתה רוצה לעקור עץ, לעקור אותו מהשורש, כבר כל הענפים האלה עפו. מה השורש? רצון לקבל. לראשי התיבות של רצון לקבל, על מנת לקבל, ראשי תיבות, עמלק, על מנת לקבל. זה העמלק הכי גדול שיש בעלה. רוצה, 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 רוצה. כל הזמן קנאה, שנאה, תחרות. איפה כל זה נובע? הרצון לקבל הגדול שיש בעדה. תכלית הריחוק. הוא יכול ללמוד תורה ולדעת ספרים ולדעת הכל ולעשות הכל, אבל הוא בתכלית הריחוק. למה? כי כל רצונו, כל כולו הוא אך לקבל לעצמו. ועל זה נאמר בזוהר הקדוש. הוא נקרא, איך קוראים לאדם הזה? איך לשון הזוהר לקרוא לאיש כזה? קורא להם הזוהר הקדוש, אומות העולם. יש ישראל שזה ישר אל, כל כוונתו ישר לבורא, ויש אומות העולם. מה זה אומות העולם? איך נאמר עליהם? כל חסד דעבדין לגרמיהו ודעבדין. זה נקרא אומות העולם. כל חסד שעושים, עושים רק להנעת עצמם, על מנת לקבל. חסד לאומים חטאת. מה זה חסד לאומים חטאת? שתי דעות בגמרא. חסד לאומים חטאת, כן. כל חסד שעושים, לעצמם הם עושים. חסד לאומים חטאת, כל חסד שעושים, חטאו להם. חטאו להם. כי באמת מטרתם בסוף היא רק להנעת עצמם ורק להזיק. לכן על כל פנים מה שצריכים לדעת שזה, שאנחנו מדברים, סתם ככה שאדם מדבר באמירה, ביום יום שלו, אז אתה מדבר אומות העולם, ואתה מדבר ישראל, אתה מדבר עשיו, ואתה מדבר יעקב, ואתה מדבר מרדכי, ואתה מדבר המן, ואתה מדבר נבוכדנצר, ואתה מדבר חנניה, מישאל ועזריה. זה הכל אתה מדבר בתור סיפור, זה כשאתה מדבר עדיין ברמה של גן. רק כשאתה מדבר בשפה של קבלה, מה שנקרא בשפת החסידות, זה הכל בגוף אחד, זה אצלך. אמן ומרדכי זה פה, ואומות העולם, וישראל זה גם פה אצלי, עליי אני מדבר. אומות העולם זה בחינה של רצון לקבל הגדול ביותר. כל חסד דעבדין, גם מהו דעבדין? וישראל זה ישר אל, באמת אותה בחינה שאני מתכוון באמת לשם שמיים. ויש אנשים לשם שמיים, לשם שמיים, לשם שמיים. כן, בפה שלו אומר לשם שמיים, אבל בחיים, קרוב אתה בפיהם, ורחוק אתה בליבם. מעולם הוא לא חשב על השמיים אפילו דקה אחת. סיפרתי לכם פעם שזה אחד התחתן, הרי ידוע שבחסידות היו מקפידים מאוד לעבוד על מידת האמת, מאוד חזק. אז היה אחד שככה בתקופה של החסידות ככה בהתחלה את התגלות שלה שהיה הרבה מתנגדים, היה מתנגדים והיה חסידים. אז היה אחד שהבן שהבת שלו התחתנה עם חסיד. איי, והוא היה מתנגד וזה היה בשבילו כאילו טבלו אותו בתוך חומצת גופרית. כאילו הרגו אותו, מה הבת שלו תתחתן, הוא הסמל של המרד בחסידים והבת שלו הביאה לו חסיד, אבל מה לעשות, אם חסיד תתחסד, מה נעשה, יאללה, חסיד חסיד. ביום שבת, אותו בעל הבית מסנגד, אותו מסנגד שהוא לדבק, במובן החזק, אז הוא עושה ככה ליד החסיד, ליד החתן שלו. אשכנזים, מה אוכלים בשבת? אוכלים, אוכלים כמו אצלנו חריים, אוכלים תפוחי אדמה, עופות, אורז. יש להם סדר קבוע, כל אשכנזים. דג, שזה גפילטע פיש, קציצה, עם גזר, עיגול אחד למעלה, כמו המנואל של המשטרה. זה נראה ככה, וקצת חזרת, ומחלה. הרי זה מרק, כל אשכנזים, מרק צח. שורדים מרק. הרי זה מביא חתיכת עוף, כל דבר בפני עצמו שזה רע עשיר, עוף מחובס, צבע לבן, הפך לבן טהור, עם עוף, יאללה. זה הסדר, ככה אוכלים, אחרי זה לפתן, מביאים איזה קופסת שימורים, פותחים, חלקים לך איזה חצי זה, והשתבח שמו לעד, תהיה מבסוט. שבוע עשה ככה, אכלת דג, חבוצה בסקוידש, החתן שלו, חסיד, לקח את הדג, לכבוד הבטן שלי. זה שמע אותו, שדג. טוב, הופכים למרק. לכבוד שבס קוידש. זה לכבוד הבטן הגדולה שלי. הגזים כבר. יאללה, שתיים, לא נורא. פעם שלישית. הגיעו לעוף, לכבוד שבס קוידש. ולא לכבוד הבטן הענקית שלי.
בוא נע, תגיד לי מה אתה, בוא נע, אתה לא מבין שאני גם ככה לא סובל אותך שאתה חסיד, אתה בא לי עם השטויות שלך, מה זה, תגיד כבוד שבת משמח ואתה... אומר לו, אז הוא עושה לו גוואלד, גוואלד בידי שאני זה אוי ואבוי, גוואלד, לכבוד הבטן גוואלד, פחות תגיד כמוני. אמר לו, גוואלד, גוואלד, אבל זה האמת, מה לעשות? אמר לו, אתה מוכר לי לוקשים, אתה אומר לכבוד שבת קודש, אתה באמת מרגיש את זה? אני פחות אומר את האמת, עוד לא הגעתי למדרגה הזאת. נכון, זה ודאי סיפור שבא להמחיש. נכון, שוודאי שטוב לעורר את הכוונה בדיבור. אדם אומר שאני מכין לכבוד שבת קודש, זה מכין חלות, ואדם אומר, אני אוכל לכבוד שבת קודש, זה מכין חלות של קדושה, זה כן. הוא רצה לרמוז לו, להגיד לו, תדע לך, החסידות עובדת על יסוד אחד. אתם יודעים, בעל התניה, שאנחנו לומדים אותו, זוכרים ככה, כל מילה שלו להגיד, אפילו שאתה לא מבין, זה זכות. בעל התניה, רבי שלמה זלמן מנדי, על אבא שלו, אבא שלו הרי היה מתנגד גדול. אתם יודעים? הוא גדל בבית לדבק מהשורש, יעני, מתנגד מרמות שאין דברים כאלה. הוא בעצמו גדל ככה, בבית כזה, שמה חסידות? אוי ואבוי, חסידות זה יערק ואל יעבור. אז בסופו של דבר הוא יום אחד ככה שמע ופה ושם ושם, והוא היה גאון גדול. אז הוא שמע על על המגיד ממזריץ', הוא החליט לנסוע אליו. והוא נסע. נסע, אבא שלו נלחם איתו, ילך, לא ילך, אבא, אני הולך רק לראות. הלך, חזר אחרי חצי שנה. כמדומני, חצי שנה. אז אבא שלו אומר לו, נו, מה כבר ראית שם? מה לימדו אותך שם? מה, הלכת, מגיד ממזריץ', נהיית לי חוסיד? מה ראית שם? אמר לו, אבא, אתה לא מבין? למדתי. אבא מנסה לשמוע, כאילו מורך להגיד, למדתי ש... מה למדת, שמה? שיש הקדוש ברוך הוא! קרא למשרתת, בואי נראה. מי נמצא בשמיים? מה הקדוש ברוך הוא? מה לא אתה רואה? אמר לו, היא אומרת, אני יודע. זה ההבדל. שם אני למדתי שיש הקדוש ברוך הוא במזריץ', שם זה נכנס לי לתוך הורידים. אני נושם בורא עולם, אני חי בורא עולם, אני אוכל בורא עולם, אני הולך בורא עולם. אני אסתובב בעולם עם הרגשה של... ימינו תחבקני, אני מרגיש אותו. אני כל החיים שמעתי דיבורים על הקדוש ברוך הוא, אבל מישהו שימחיש לי אותו, מישהו שיחבר לי אותו לגופי ויעשה אותו חלק מהעצמות שלי, רק שם עשו לי את זה. אמר לו, אבא, לכולם אומרים, כולם לא מרגישים, במזריץ' מרגישים. כך אמר בעל התניא לאבא שלו. פשוט מדהים, העבודה של החסידות היא עבודה מאוד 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 תובענית, תדעו לכם, מאוד חזקה, מאוד אמיתית, מאוד שורשית. אין שם משחקים של ימינה ושמאלה, ושם נלחמים בכבוד ברמות, באמת ברמות מטורפות. סיפרתי לכם פעם על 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 אדמור מקוצק, על אבא שלו. ידוע, אדמור מקוצק היה ידוע שהוא היה מפחיד, מפחיד. התלמידים שלו כולם היו אדמורים. התלמידים שלו היו אדמורים. המילים שלו היו מאוד קצרות וחותכות, הוא היה בתוך החדר שלו סגור, אף אחד לא יכול להיכנס אליו ככה בסוף ימיו. אז לפעמים היו באים כל התלמידים שלו בתור אדמו"רים, יושבים בחוץ. אתם יודעים, יש חדר המתנה, יש את הדלת שלו בפנים, הם באים יושבים בחוץ. אולי הוא יצא ויפתח את הדלת. היה לפעמים חצי שנה שלו פותח את הדלת בכלל, אבל הם באים, אולי הוא יצא. איזה מסירות נפש שלהם לרב שלהם. וכולם אדמו"רים, מקלות מכסף וכו'. יום אחד הם יושבים ככה, כולם הגיעו, ומהשמיים, פוף, הוא פותח את הדלת ככה, פאף! הוא מסתכל עליהם. הוא עושה סיבוב עם העיניים. אדמו"רים, אדמו"רים! אתם יודעים מה פירוש הפסוק, הוא משלם לשונאיו, כך אומר לתלמידים שלו. הוא משלם לשונאיו אל פניו לעבידו, לא יאחר לשונאו אל פניו ישלם לו. תראו איזה מפחיד הוא היה. כולם גדולי עולם, מפחידים, הרעיות שבחבורה. כולם יש להם חסידים באלפים. משלם לשונאו אל פניו לעבידו, לא יאחר לשונאו אל פניו ישלם לו. יש אחד שהקדוש ברוך הוא נותן לו את העולם הבא בעולם הזה, נותן לו מקל מכסף להיות אדמור על תלמידים, על חסידים. יש אחד נותן לו מדרגס, רוח הקדש. קראו זה להם. שלם לשונא ואל פניו לעבידו, פוף, שגרת את הדלת. כולם נהיו קפואים. איך אתה קם ממקום כזה? תגיד לי.
בא לך לזרוק את המכה, לזרוק את הכל. מה עושים? הוא לא נתן לתלמידים של אף פעם לקפוא על מקומם. אין מצב. תהיה אדמור, תהיה מה שתהיה. אתה מתפחד מהגאווה הזאת, המסריחה הזאת. תדע לך שאולי מה שקיבלת, שמה קיבל רבי עולמו בחייו. כן חיו. פשוט מבהיל. זה היה הדרך של החסידות. אין מצב בעולם שאתה אומר, זהו, אני את מקומי השגתי, אני הגעתי לנקודה הנכונה, אני כבר מסודר בעולם הזה. אח שלי, עד זיבולה בתראיתה של המת. תזכור, עד הרגע שיקברו אותך בפעם השנייה וחסו אותך, עדיין תפחד. תתפלל לשם שיציל אותך. זאת אומרת, אין ערובה לאף אחד בעולם הזה. לא לדואג ולא לאחיתופל, ולא לאף אחד רבותי, וגלו גם לנו. אל תאמין בעצמך עד יום אותך. אז כמה עבודה נצרכת באמת לאדם? זה ההשגה שהשיגו את אברהם, יצחק ויעקב, האבות הקדושים ואחריהם, אם זה השבטי העדות לישראל, לאורך כל הדרך כולם, וזה מה שהם, הם כל הדרך היו בטוחים שהם צודקים האחים במחירת יוסף, שהכל באמת לשם שמיים, שהם קיבלו את הבום בפנים, אבל אשמים אנחנו, תחיל לי פה להם הסימון, אבל כשהם ראו את יוסף הם נפלו לפני פניו, כזה הם הבינו שהם באמת חיו בטעות. שהם חשבו שהם צודקים, אבל באמת היה פה איזה בחינה קטנה שהתגברה עליהם ועשה אותם אותה שטות קטנה, איזה פס קטן במחשבה מעקם את כל הדרך, והם הבינו שהם טעו. זה פשוט מדהים. אתה יכול אפילו לשתף שכינה, זה אחד הדברים הכי מפחידים, אפילו יכול לשתף שכינה, מה יותר בטוח אם אתה משתף שכינה? מה יותר בטוח מזה? בואי נשכינה איתנו, מה יש בעיה? שכינה איתך, הכל איתך, אבל הקדוש ברוך הוא לא איתך. זה פשוט מבין. זה מה שעשתה החסידות. בתחילה אנשים את העיניים שאתה יכול להיות גם גדול כמו שבטי יה, אבל עדיין אתה בדרך מוטעד. תמיד תחשוד בעצמך. זה מה שעשה, אדמורים קודם, כמו שאמרנו עכשיו. אתם אדמורים, אתם הכל, אבל אתם עדיין, כמה שאתם אדמורים, עוד לא הגעתם לשבטי יה. ואם הם טעו, גם יכול להיות שאתם טועים. אתם חיים עדיין בסרט. אז מי יכול להגיד על עצמו את נפשי, הצלתי ולשבת ולחלוך חלומות? אז אדם צריך לעבוד. אבל צריך לעבוד. מה העבודה? אינסופית. כל הזמן. אותי ידרושון יום יום, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, בקשה ותחינה מהבורא. אל תשיבנו ריקה מלפניך. אל תשליחני מלפניך, ריבונו של עולם, אל תזרוק אותי. כמו שראינו במאמר שבא על הסולם. למה אתה זורק אותי, ריבונו של עולם? אתמול לא היה לי חשק לעבוד אותך, היום יש לי חשק. זה בחינה של עבודה זרה, אומר הבעל שם טוב, לא. יש לי חשק. יש לי הכל, כן. אבל אתה זורק אותי, ריבונו של עולם. זה שפתאום אני לא בא לי ללמוד, זה לא סתרה אחרה. זה בחינת עבודת אלילים, אומר הבעל, אומר הבעל שם טוב הקדוש. זה בחינת ועבדתם אלוהים אחרים. אין סתרה, אין כלום, יש בורא עולם. הוא קירב אותך והוא זרק אותך. עכשיו, למה הוא זרק אותי? עכשיו תעמוד ותפקה. למה אתה זורק אותי, ריבונו של עולם? זה מה שאני צריך להגיד לו. וזה העבודה. ואנשים חיים בסרטים, סיטרה, קליפות, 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 קליפות של ביצים, מה אתה בלבל את המוח? קליפות, מה זה קליפות? מה אתה מקשקש שטויות? תפסיק מה שטויות שלך. שאנשים כל המוח שלהם קליפות, היה לי ריבוי אור. תגיד לי, מה אתה, טסטר? מה אתה בלבל את המוח, ריבוי אור? מה אתה עובד ברידינג? מה בלבלים? אתה יודע, אנשים מדברים, חזרו בתשובה לפני דקה, מדבר איתך על מושגים קבליים עמוקים שאנשים עושים אותם אחרי 10 שנים, ריבוי אור. אתה יודע מה אמרת עכשיו? שיתי מסך. תגיד, אתה למדת פעם מושג, חצי מושג מה זה מסכים? למדת פעם את התורה הזאת, למדת קשקש שטויות. אתה שומע אנשים זורקים מילים, מה אתה מבלבל את השכל? זה שטויות, זה סתם ללכת ולהרוס מילים גדולות ולהפוך אותם לקשקושים. לא, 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 תפסיק. כל מי שתלה את עצמו בבוקי סריקי כאלה, רבותיי, מצא מהר מאוד את מקומו בחוץ. שום פנים ואופן לא. אני צריך להיות עקרוני ועקבי ולהיות טוב עני כלפי עצמי ולא לוותר לעצמי. אחד הבעיות זה שאנחנו מוותרים לעצמנו בכל מיני תירוצים כאלה ואחרים. אדם שרוצה באמת להצליח צריך לתפוס את עצמו לידיים ולהחליט, אין הדבר תלוי אלא בי. נקודה. כמו שאמר אליעזר בן דורדיה, הרים וגבעות, עזוב, אף אחד לא יעזור לך. עד שנדאג לך נדאג לעצמנו. תדע לך, כל אחד דואג לעצמו. תדאג לעצמך כי אם אין אני למי לי. תדבק בקדוש ברוך הוא ותחזיק חזק ותגיד לו אני לא עוזב, ותדפך העולם אותך אני לא עוזב. זהו, זה היסוד, וזה מה שעשו אברהם יצחק, זה מה שעשו אבות הקדושים. בנו של העולם, תהרוג אותי, תהרוג אותי, שחוט את הבן, שחוט את הבן, מה אתה רוצה אני עושה? היי, נראה לי שאני מפסיד, לא אכפת לי, אני מוכן להפסיד את כל העולם בשבילך. זה נקרא אהבה, זה מה שאומר הרב.
אבל מי שעובד לכוונת קבלת שכר ומירת העונש, לא לאדון הוא עובד, כי אם לעצמו, על כן אין עבודתו שלמה שיעבוד מהאהבה. מי יכול להגיע לאהבה? תגידו לי אתם. מי שלא יתפלל על זה, יבקע על זה יום ולילה, בחיים יכול להגיע לזה. להגיע לאהבה, להגיע לשלמות כזאת של, על מנת להשפיע, הוא וואה. הרי בני שאברהם ויצחק היו עובדים מאהבה לבוראם, לא יראו אחרי דברי השם יתברך לשאול מה זה ועל מה זה, והבטחות הראשונות מה יהיה עליהם, אך גמרו בליבם לעבוד את בוראם בכל לבבם, בכל נפשם, בכל מאודם, ואף קיצר להם המעשה ההוא מאוד. אל תחשוב שלא היה קשה להם. ליצחק היה קשה ולאברהם היה קשה, כי קשה היה לאברהם שחיטת בנו יותר משחיטת עצמו. היום כאן מעדיף ב-100% שחטו אותו במקום הבן שלו, כמו שאמרו זל, ולא חסכת את בנך. הרי יצחק אמור, מה זה? לא חסכת את בנך, את יחידך ממני. בנך אמרת את יחידך. מה זה את יחידך? בנך אמרת. הרי יצחק אמור, מה נמקם את יחידך? מה זה יחידך? זה היחידה של בגופו של אדם, זה הנשמה שלו. אלא אמר הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפני שאם אמרתי לאברהם תן לי נשמתך, כלומר שחוט את עצמך שלא היה מעכב, והרני מעלה עליך כאילו שחטת את עצמך, שהנשמה קרויה יחידה, כשנאמר מיד כלב יחידתי. זאת אומרת, כמה נעקדו בעקדת היצחק? שניים באמת, לא אחד. זאת אומרת הרב, דע לך, שניים נעקדו, יצחק ואברהם. כאשר הוא העלה עליו כאילו עקד את עצמו, שניהם נעקדו. יצחק בשלמות שלמה הושיד את צווארו, פשוט צווארו. אברהם, את בנך את יחידך, גם יחידתך. הנה יש לנו שני עקדות בחד המחתה. תסתכלו מה שזה, זה פשוט מבהיל, מבהיל על הרעיון. עד היכן רבותיי מגיעים הדברים שהם באים מאמיתיות הנפש, שהם באים מטהרת הנפש, שלא באים משום חשבונות אישיים חיצוניים כאלה ואחרים. הם באים באמת מלב שאוהב, מלב שהוא... אין אחד בפה ואחד בלב. אחד הצרות שלנו, אנחנו בני האדם, אוהבים לשחק הרבה עם הקטעים האלה של אחד בפה ואחד בלב. לא צריך שזה יהיה את הדבר הזה. האדם צריך לעבוד, לעבוד, לעבוד על האמת שלו. להילחם בה. מלחמת חורמה, ממש. לא לתת לעצמי לשקר. את עצמי. קודם כל את עצמי, אני אומר. אני אומר שמישהו משקר את עצמי יכול לשקר גם את האחרים. קודם כל את עצמי לא לשקר. תפסיק כל היום לחפש חסרונות בשני. עזוב את השני, אתה לא באת בשבילו לעולם הזה, תבין את זה, אתה באת בשביל עצמך. על ידי הבנייה של השני אתה רק תיבנה, שאתה תחריב את חברך, אתה תחרב. אנחנו צריכים להבין את זה רבותיי, החבר זה אני, ואהבת לרעך כמוך, למה? כי הבניין שלו זה הבניין שלך, זה תבין. אם אנחנו נחיה את זה, רבותיי, לא יהיה לנו שום מחיצות אחד מהשני, כי אנחנו באמת נאהב אחד את השני, כי אני יודע שכשאתה נבנה, אני נבנה. אבל רבותיי, הבנה מוטעית בתורה שאנשים חושבים, כמו דואג ואחיתופל, אני אפיל את דוד, אני אעלה. הוא אפיל את דוד, הוא נפל ודוד עלה. תזכרו, זה כלל. זה יסודות ברזל, זה יסודות איתנים שאי אפשר להתווכח איתם. אנחנו נזכר את המקום מאחורי ההיסטוריה. ואהבת לרעך כמוך? אני אשר. כמוך. תדע לך שהבניין של החבר שלך זה הבניין האישי שלך. מי שעובד באמת, רבותיי, זה קל לו. קל לו. קל לו לעשות את הדברים האלה. כי הוא עובד את השם, הוא לא עובד את עצמו. אז הוא יכול להבליג, הוא יכול להעביר על דברים, הוא יכול... יש לך את הכוח. אבל כל הבעיה מתחילה שאני עובד עבודה עצמית שלי. אני עובד את עצמי. אני סיפרתי להם את הסיפור הזה שאתמול בלילה פגשתי מישהו. אני אספר לכם את זה, זה פשוט מזעזע אותי לראות, לחשוב על זה אפילו. לראות בן אדם שהיה מגיע לשיעורים, איש נורמטיבי לחלוטין, יותר מנורמטיבי, ממש, אני אומר לכם, ג'נטלמן של ממש. בשנים לשיעורים, מתקדם, מתחזק, מידות טובות, דרך ארץ, חייכן, אהוב על הבריאות. פתאום אני פוגש אותו אתמול והוא מדבר איתי, ואתה שומע את הבן אדם, פאק לו כל המוח. הרב, אני שומע קולות, מדברים איתי מהאדמה, מדברים איתי מהשמיים. במוצאי שבת אני עיכבתי את הגאולה, הייתה צריכה להגיע, אני עצרתי אותה. אני מריח את אשתי, מסריחה, יש לה ריח של טומאה. אני שומע את הבמה מדבר מהגרון שלה. מילים, אתה מסתכל על בן אדם, אתה אומר, בונו של עולם, מה הולך כאן? מה קרה לבחור? אתה לא מאמין, הפרצוף שלו מתעוות. אנשים לא מבינים אותי, אני, יש לי השגות ענקיות. הרב, קיבלתי דברים, אני צריך לשבת לך, לחבר לך את הפאזל, אתה לא תאמין לאן אני הגעתי, אני חזק מאוד. אני יודע מה זה קו ימין, קו שמאל, קו אמצעי. זה לדקת אותו לשיעור הנדסה, אני יודע מה. מפחיד. הרב, אתה מאמין במשיח? כן. בטח.
טוב, אז אני המשיח. מה? אז אני המשיח. הרב, מה עושים עם זה שאני המשיח? אתה אומר, בעיה, תתגלה. אמר לי, איך עושים את זה? אמרתי לו, לא, אל תדאג, הוראות יגיעו בהמשך מהשמיים, יתנו לך הערה איך להתגלות. אה, כן, יופי, מבסוט. הוראות יגיעו בהמשך, אתה מבין? איך הגעת לזה, אני שואל אותו, איך הגעת לזה, ימזרוב, איך? מה הוא אומר לי? עשיתי תענית שבועיים. מה? עשיתי תענית שבועיים, שבועיים עשיתי צום. והלכתי לקברות ועשיתי הקפות, בטח איזה שדים נדבקו בו. אמרתי לו, תגיד לי אדוני, מי הרב שלך? מי הרב שלך? הוא אומר לי, אתה, אמרתי לו, שאלת? הוא אומר לי, לא, הייתה לי הערה. שבן אדם עושה דברים בלי היגיון, ומנסה לקפוץ מעל גובהו, מנסה להשיג השגות. זה מה שאמר שלמה אומר, אל תהיה צדיק הרבה, למה תשומם? אתה תהיה מפגר. אחד מנסה בכוח להיות צדיק. אני עושה בכוח לקחת מה שנקרא את הזרקורים אליו, שכולם יופנו אליו וכולם יסתכלו עליו. הוא גם רוצה במה. בוא הנה, לכל אחד יש במה, כל העולם במה, גם אני רוצה במה. אז הוא הגיע לתכלית הכי גבוהה, הוא המשיח. מה לעשות? הוא המשיח. סיפרתי את זה על הרב חגי, אז הוא אמר לי שהיה אחד בירושלים, תקופה שהוא לומד בישיבה. איזה אחד כתב על הדבר הסוף שהוא המשיח, והם מוצאים הודעות בכל ירושלים, אני המשיח, אני המשיח, וזה הטלפון שלי, התקשרו אליי, אני אגיד לכם הוראות. הם מתקשרים אליי והם מבלבל את המוח, והם משגע את האנשים, כל חור היית רואה את המודעות האלה, ומפוצץ, לא נותן, מי שעושה מודעות ישר, הוא מביא מיליוני מודעות ומדביק, אני המשיח, אני המשיח. אומר, היה שם אצלם בישיבה איזה אחד מברוקלין, אמריקאי כזה, שזה הרתיח לו את הדם, בואי נמה מבלבל את המוח, אני המשיח, אני אראה לו מה זה. הוא אומר, והוא היה גדול כזה, והיה לו קול, הוא אמר, התקשר אליו, אלוהו שלום, שמעתי עליך שאתה אומר שאתה המשיח. אמר לו, כן, אני אבוא אליך, אני אשחט אותך, אני מברוקלין, שמעת על המשיח מברוקלין? תראה, רק אני המשיח, ואם תגיד שאתה המשיח, אני אשחט אותך, ליד אשתך והילדים. תראה, אני קורא לאליהו הנביא, הוא מביא לי סוס, אני עכשיו מגיע מברוקלין אליך. אני מזהיר אותך שלא תגיד יותר שאתה המשיח, כי רק אני המשיח. אתה מקבל על עצמך או לא שאני בא להרוג אותך? אני לא יודע, אני מבטיח, אני לא עושה יותר, אני לא אומר יותר. הוא אומר, הפסיקו המודעות. הוא פחד, הוא נהיה קונקורנט של משיח אחר. זה משהו מטורף. אז תראו לאן אנשים מגיעים, לאיזה טירופים, לאיזה שטויות. למה? כי באמת הוא אף פעם לא עבד את הקדוש ברוך הוא, באמת ניסה להגיע לרצונות שלו דרך הקדוש ברוך הוא. או! זה כבר בעיה רצינית. זה מה שנקרא לעשות קורדום לחפור בה. אני רוצה את הקדוש ברוך הוא כדי שדרכו אני אשיג כל מיני דברים. זה, כן, אפשר. אפשר לעשות דברים כאלה. אפשר לקחת את שמות הקודש ולהשתמש בהם שימושים מרציים בר מינן. עוד ישתמש בתגה חלף. מי שמשתמש בשמות הקודש חולף מן העולם, מת. אתם יודעים, אפילו רבי יהודה פתאי עליו השלום, שיהיה גדול וענק, כל התיקונים שהוא עשה וכל הדברים שהוא עשה, הוא הזהיר שלא יקרו בשם שלו, לא יקרו את הבנים בשם שלו, כי כל האלה מנסים להינקם ממנו וכו'. לא פשוט. אפילו אלה שכבר כן השתמשו, וזה היה לשם שמיים, ובאמת עזרו, ותקנו, הוא תיקן את שבתאי צבי, ואת מי לא, אתה תקרא במחות מספרות דברים, אתה יכול להצמיח קרניים, לראות לאן, לאיזה דברים הוא הגיע. כן, עם כל זה. הם כל כך פחדו לפני שהם השתמשו בזה, וכל כך, בעיה להם את הידע, בעיה להם את הדרך. מה אנחנו, מה חיינו להתעסק בכל זה? אדם צריך לדעת, אני צריך לרצות את השם נטו, נקודה. נטו, אני לא רוצה כלום, מה שאני רוצה זה רק דבר אחד. לאהוב אותך, להידבק בך ריבונו של עולם, שאתה תהיה מטרת חיי. זהו, אדם שמגיע לזה רבותיו הוא אדם הכי מאושר עלי אדמות, הוא כל הזמן שמח. אדם שיש לו את השם, כל הזמן שמח. אדם שאין לו את השם, אף פעם לא שמח. הוא יכול להראות לך שמחת הפנים, כמו שיש כעס הפנים ולא כעס הלב, שמחת הפנים
ולא שמחת הלב. הוא יצחק, הוא יחייך, הוא אפילו יצווח מצחוק. אבל זה תסכול. רומנה שמצחים, זה תסכול. זה תסכול, הוא לא יודע איך להוציא את זה, אז הוא צוחק. מה הוא יעשה? מה הוא יפקה? מה הוא יראה נחנח? אז הוא צוחק. הוא לא יודע איך להוציא את התסכול שלו. תכלס בתוכו הוא ריק, והבור רקן במים. יוסף, רבותיי, נמצא בשיא הצרות, והוא הכי מאושר על האדמות, כי יש לו את השם. את האלוקים, אני אראה. חסה הרע הזאת, חסדתי לאלוקים. מוד יוקנו של אביו, מוד מולו. כל הזמן הוא חי את הקדוש ברוך הוא. זה יוסף. מאידך אתה יכול לראות את פוטיפר הזה, המדרוב הזה, שיש לו כל דברים טובים שבעולם. הוא לא שמח. הוא לא מאושר. אין לו שלמות. לא טוב לו. אשתו טוב לה? לא טוב לו. מחפשת דברים אחרים. לאנושים האלה כל הזמן ריקים וחסרים. כי כל הזמן מחפשים את מה שאין להם. אז אף פעם אין לו את מה שהוא רוצה. אז כל הזמן ריק. אין לו בורא בראשו שידע שבאמת, שמע, יש מישהו שמכוון פה את כל המערכת, ובדיוק מה שמגיע לי וכדאי שיהיה לי, אז זה ניתן לי, ומה שלא, אז לא. אני לא רודף. אני לא צריך לרדוף. אני יודע שמה שצריך להגיע אליי, יגיע עד אליי. בדי. שאני לא הגעתי למדרגה כזאת, שאני לא אעשה כלום בשביל ההשתדלות שלי. אבל ההשתדלות, אבל לא רדיפה. השתדלות, אבל לא טירוף. כן, לא, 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 לא להשתגע. כן, יוסף שלי. כשזה צריך להגיע, זה מגיע בענק. זהו. זה יסוד. אומר הרב, ואמרו חזל. בוא נראה עוד קטע. ויאמר בי נשבעתי נאום השם. כך אמר הקדוש ברוך הוא ליצחק, לאברהם, בי נשבעתי נאום השם, יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת, נכון? אותה שעה שהיה יצחק, שחיה יצחק, עמד אברהם בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך שלא הקרבתי לפניך פער, ולא עיל, ולא כבש, אלא עצמי ובשרי. מה? את עצמי הקרבתי. עצמי ובשרי. מי זה? זה הבן שלי, זה חלק ממני. מה אני מבקש? למחר. כשיבואו בניי לידי עבירות, זכור להם עקדת יצחק בני, וכפר להם לדורות. זה הבקשה שלי. מיד אמר לו הקדוש ברוך הוא, בי נשבעתי, כלומר בשמי נשבעתי, שאפרו של יצחק יכפר עד סוף כל הדורות. אפרו של יצחק יכפר עד סוף כל הדורות. אתם קולטים מה זה? כוח של מצווה אחת. הקרבה אחת. תראו לאן זה מגיע. ואיך לא ייצר לו לאברהם על שחיטת בן חסיד וקדוש ממלא מקומו. והיה מובטח בו שהוא עיקרם של ישראל, שבשבילם נברא כל העולם, ושהתקיימו כל ההבטחות שהבטיחו האל בו ובזרו. גם יצחק היה ראוי לו להיות מצר במיטתו מפני כל אלה. תראה איזה השגות אני צריך להגיע, צריך שיצא ממני כל הדורות, כל עם ישראל, כל הגדולים, ונסוף עוד מפני צרת אביו ואמו. נוסף עוד מפני צרת אביו ואמו, ברא אשר ימצא אותם במיטתו. צר לי להם תבכה ותתייפח. אני כל כך אוהב את אמא, אני בן יחיד, כמה היא מרעיפה עליי אהבה, כמה היא השקיעה בי. מה היא תגיד שהיא תשמע שהוא מת? ולכל כך הייתה שלמותם ודבקותם בו יתברך, שבכל אלה לא הייתה מחיצה מפסקת ביניהם ובין בוראם. לא, זה לא יצר חיץ. לא. ולא היה דבר בעולם שיוכל למונעם מלעשות רצון קונם. אין בעולם משהו שיעצור אותנו. מי שיקרא בגמרא במסכת סנהדרין, כמה הפרעות עשה להם אותו סמ"ם בדרך. וואי, ונהר, ומה לא? צרות צרורות. כי אמו בעצמה מה שכתוב, ואהבת את השם אלוקיך. בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. מילת מאודיך כוללת כל הדברים שבעולם. כמו שאמרו חז"ל, בכל מאודיך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך ומודד לו במאוד מאוד. מה זה בכל מידה ומידה? בין מידת פורענות או בין מידת רחמים. איפה שלא יהיה. כל דבר שיבוא לך, בין שהוא של טובה, בין שהוא של רעה, בכל הווה מודה לו ומשבחו ועושה רצונו. זה פשוט מדהים. זה נקרא אהבה. על כל פשעים, תכסה אהבה. אין, כשיש אהבה, הכל מתכסה. אמא שאוהבת את הבן שלה, מה שהוא לא יעשה, כפר עליך לא נורא. כפר עליך לא נורא. כפר עליך, שיהיה כפר עליך, כוס נשבר, יאללה, כפרה. הכל כפרה. תנסה אתה,
לשבור לאמא של האמא הזאת איזה משהו, והיא תעשה אותך כפרה עליה. מה אתה עושה? מה אתה לך עיניים? מה אתה דפוק? אבל הבן שלך עשה כרגע ככה. הבן שלי זה לא אתה. אתה בא. אתה הבן שלי? מה ההבדל? זה הבן שלי, זה הנשמה שלי, זה הנפסי, זה הרוחי, אני מוכנה למות בשבילו. הבנתם מה זה אהבה? באהבה אין משקל. לאהבה אין משקל. תראו בן אדם שזה לא הבן שלו, יחזיק את הילד. כמה זמן אתה יכול להחזיק תינוק הכי יפה? הכי יפה והכי חמוד. 5 דקות? 6 דקות? שעה. אה? אתה שעה? בסדר, ספר לי על זה אחר כך. מדווח עליך. כן, שעה. ואם הוא עשה קצת בטיטול? כמה זמן? עד הטיטול. חצי דקה. אמא מחזיקה אותו עם הטיטול, בלי הטיטול. עם מה שאתה רוצה, על הידיים, עם הטלפון. אמא ערבב את המרק והוא על הידיים. הוא צועק לה באוזן. הוא מושך לה במטפחת, מושך לה את העגיל, מושך לה את האוזן. היא מתייאשת? היא כל הזמן, היא לא מרגישה אותו. מרוב אהבה היא לא מרגישה שהוא כבד. היא לא מרגישה כבד. יואי, איזה כבד, אתה נזרוק אותך, אין מצב. האהבה הזאת, רבותיי, מכסה כל פשע. תן לאמא לנקות, חוץ מכבודכם, לנקות ילד אחר שהוא לא הבן שלה. איכס, מה זה? מה ההבדל? זה הבן שלי, ואז מה? כל פשעים תכסה אהבה. זה הבן שלי, מה זה? כל הדלכלוך וכל התינופת וכל הצ... מה שאתה רוצה, הכל במזכרת המותר והאפשר. זה הבן שלי. מילה אחת, זה הבן שלי. ומה זה אומר? ואני אוהב אותו, זה הכל. בנים אתם לשם אלוקיכם, לזכור את זה. אם אני ידע כמה אהבה של הקדוש ברוך הוא אליי, יהיה לי מושג ושיג ושיח לרצות לאהוב אותו, לפחות קצת. אחת הבעיות זה, רבותיי, שאנחנו לא מאמינים. תזכרו מה אמרתי לכם, אני אומר את זה בתוקף. אנחנו לא מאמינים, כי בדבר הזה אינכם מאמינים בשם אלוקיכם, לא מאמינים שהשם אוהב אותנו. לא מאמינים. אנחנו אומרים את זה, אנחנו שומעים על זה, לא מאמינים. לא מבינים, לא מאמינים. תכניס לראש שלך כל יום, תדבר עם עצמך ותגיד, אהבתי אתכם, אמר השם. תכניס לראש שלך כל הזמן, פה בתת מודע, תראה מאחורך פה, כניס לך מדלת האחורית. אהבתי אתכם, אמר השם. אהבתי אתכם, אמר השם. בני בכורי ישראל, השם אוהב אותנו, השם אוהב אותי, השם אוהב אותי. תרצה, לא תרצה, אני אשב לך פה. זה שיטת העבודה. ברגע שתעשה את זה, אתה תרגיש מישהו אחר. אתה תרגיש אהבה לקדוש ברוך הוא, אתה תרגיש בתפילה אחרת. אחת הבעיות הכי גדולות שלנו זה שאנחנו מדברים, כמו שכתב בחזון איש בספרו אמונה וביטחון, אנשים מצפצפים אמונה, מצפצפים ביטחון, כקול של הציפורים שמצפצפים. תכלס, במילים הם מדברים, אבל תכלס בתוך הבטן הם לא מבינים מה הם אומרים אפילו. כך אומר בחזון איש בספרו אמונה וביטחון. אנחנו מדברים על אהבת השם, מדברים, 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 אבל תכלס, שתח זה רחוק, אתה קרוב אתה בפיהם ורחוק אתה מליבם. זה, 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 יש מרחק. אני חייב לקרב את זה לעצמי, אני חייב לקרב את זה לתת מודע, אני חייב לדבר מזה. האמנתי כי אדבר, הדיבורים האלה, לא עם בני האדם אפילו, עם עצמי, זה הכי חזק, עם עצמי. תזכור, השם אוהב אותך, תגיד לעצמך, תזכור, השם אוהב אותך, בוא נה, השם אוהב אותי. אותי, אותי, כן, כן, אותך. אותי, אני, כן, כן, אני אוהב אותי. מכל העולם הזה. מה, הוא זוכר אותי, אתה רוצה להגיד לי, מכל האנשים, יודעים לפעמים אתה בא לאיזה אירוע. של 500 איש. בא לעצמך, לוחץ חיית, מזל טוב, מזל טוב, ממשיך הלאה, אתה רואה, מסתכל על כולם, אתה אומר, תגיד מה, היה תקור, בכלל זוכר שאני פה, אני מעניין אותו מתוך כל אלה. 500 איש. אתה רואה לעצמך, רבותיי, מיליארדים של בני אדם בעולם, וכמה נפטרו, וכמה כבר בעולם הבא. תגיד לי, מכל אלה הוא רואה את הג'וק הזה אותי, תגיד לי, השמיים הוא שמי, השמיים לא יחלקלו לך. הוא רואה אותי, אני עם החצ'קונים, אני... הם זרו בזה עם כל השגעונות, עם כל התהפוכות. תגיד לי, באמת מישהו זוכר שנגע? הלו! אני פה, יש מישהו בכלל שם לב שאני באזור? זה אחד הטעויות הכי גדולות של בני אדם. כל יהודי הוא יחידי אצל הקדוש ברוך הוא, תזכור. לפיכך נברא אדם יחידי. אתה יודע מה זה נברא יחידי? ברור להם יכול לברוא במכה אחת את כל העולם. פאק! כל העולם מלא. הייתה לו בעיה? אני שואל. לא יפנה משהו כל דבר. למה הוא ברא את העולם מאדם אחד ומאישה אחת? שכך נברא אדם יחידי, למה? הלו, בשבילי נברא העולם. הלו, תדע לך, נברא אדם יחידי, אתה ממך תוצאות של כל העולם, ממך יצא עולם מלא. כל אחד, כל יהודי הוא עולם מלא. כל המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. למה? כי כל אחד מאיתנו עולם מלא. כל דמי אחיך, מה דמי? דם!
דמו ודם זרעיותיו. מאחיך ההבל יכל לצאת עולם מלא, כמו שדם הראשון יצא עולם מלא. אחיך ההבל, מה היית הורג אותו? כמה דורות היה מהיום עד מהבל? כמה היה עד היום? מי יכל לספור? אז מה שווה כל אחד ואחד מאיתנו? אין סוף. אז איך השם מסתכל עליך? לא כעל יחיד, כעל רבים. השם לא מסתכל עליך. כשהוא יסתכל על אברהם, אבינו יסתכל על אברהם, אב המון גויים. מי הוא? זה אחד שהוא כולל את הכל. כל יהודי רבותיי זה אחד שכולל כל העולם כולו, שהיה שווה בשבילך לברוא את כל העולם כולו. בשבילי נברא העולם. פשוטו. בשבילך. כל העולם ברור בשבילי. הכל, הכל, הכל. אחד בא למסיבה, רואה, הכינו אוכל, ועופות, ובשר, אין משהו, ופיצוחים. השקיעו מיליונים. אומרים, כל זה בשבילך. כל זה בשבילי, לא מאמין, זה יכול להיות, מה, אני שווה ככה? אתה מתרגש, כי אתה לא מאמין שאתה מוערך בכל כך הרבה. מה, עד כדי כך, מה, באמת אני כזה חשוב? רבותיי, לא עשו סעודה אחת. ברור את כל העולם הזה, ברור אוכל בשביל הלוויתנים, בשבילך, שאתה תהיה פה. ברור פה עוד מלא אנשים, את כל האנשים שברור בעולם, ברור בשבילך שאתה לא תישאר לבד. כל העולם כולנו נברוא אליי לצוות לזה, שלא ישעמם לך, ברור עוד מלא אנשים, גם סינים, שלא ישעמם לך, שאתה קונה לפרסוי, שתוכל לברך בשני הבריאות, ברור לך כל מיני דברים, שיהיה לך גם הרבה צעצועים מסביב. תהנה, תהנה מהעולם. כל זה בשביל מי? בשבילי. אם אני מרגיש ככה, וואו, איך הייתי עובד את השם, מרתון. הבעיה, רבותיי, שבאמת אנחנו לא כל כך מאמינים, לא כל כך חיים את זה, לא כל כך מפנימים את זה, וזה חסר, זה חבל. זה אדם באמת עובד על הדברים האלה. זה נקרא חסידות. לא צריך עכשיו לנסות לחפש, לעבוד על הקינה ועל התאווה והכבוד, זה כל זה ענפים. אם אני עובד מהשורש, עזבה, לא יגרב, אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט. כל זה בכלל לא מתקרב אליך. אתה בכלל עובד על פלנטה אחרת, אתה באת מלמטה. קודם לבוא מלמעלה, מהענפים, מהעלים, אני ירדתי עד לשורש. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו. ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד ברחוב סביה חתוק השבים בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7315.